יותר מ-6,000 אנשים רשומים לי. היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני רציתי פשוט להודות לכם, פשוט להגיד את המילה תף וו דלת היי. זהו, אין לי מה להגיד. זה שאני מטורפת עליכם, זה אתם כבר יודעים. זה שאני פשוט לא יודעת, זהו, אין לי יותר מה להגיד, פשוט אין עליכם, זהו, אין עליכם. אני חושבת שמגיע לי, מגיע לצופים שלי את הטוב ביותר, ובגלל זה אני עומדת להעלות לכם כמה שיותר סרטונים שאני יכולה. אם זה אומר שני סרטונים בשבוע, אז ככה יהיה, כי באמת אני לא יודעת איך להודות לכם חוץ מפשוט להעלות עוד ועוד ושיהיה לכם מפוצץ, ואתם כבר תחנקו ממני. אז כן, היום אני אעשה לכם סרטון שאלות תשובות שהבטחתי לכם בפייסבוק. מי שעשה לי לייק בפייסבוק אז כמובן ראה את הפוסט שפרסמתי ורשם לי שאלות. וכן, אז בואו נתחיל. אז הרי הסרטון הזה הוא בשביל הצחוקים בלבד. כל תשובה שאני אענה בה היא לא רצינית, באמת. שלי שרמן שואלת, מה הדבר שאת הכי הכי לא סובלת בראש השנה? את החופש. אני לא אוהבת חופשים. נווה חזן שואל, מה הדבר הכי מביך שקרה לך בחג? למה שיקרה לי משהו מביך? אני מושלמת. גל אוזנה שואלת, פדיחה נוראית שקרתה לך בכל חייך. כבר אמרתי שאני מושלמת? ליאל הרפזי אומרת, תארי את עצמך פוגשת ברחוב את One Direction. שירה מושקוביץ שואלת, נכון שעיניי הוא אלפקה מנצנצת? אלפקה מנצנצת? זה לא הדבר הזה שכולם חופרים עליו? יובל ממוס שואלת, באיזה עיר את גרה? אני גרה בלאלאלנד. סיוון אלישיב שואלת, למה לקחת לי את הבננה? אני רציתי לדבר איתה. וגם למה את נשקת נייר טואלט? טוב, לא לקחתי לך את הבננה, ונראה לי את ממש, למה את מדברת עם בננה? אני לא מנשקת ניירי טואלט, אני מלקקת אותם. נטעל ברק שואלת, למה לקחת לי את התפוח? למה את מאשימה סתם? באמת? יור. טלי שניטמן שואלת, את אוהבת אותי? לא. מה האוכל עשנו עלייך? הכל? שמלה או חולצה ומכנס? אף אחד מהם. עירום, מלא. מיקה בן שטרית שואלת, אני לא מאמינה שגנבת לי את החד קרן הוורוד היחיד שנשאר בחנות. למה עשית את זה? ידעת שרציתי אותו? נראה לי זאת גילי מארתור לקחה לך את החד קרן, כי אני לא נוגעת בהם. אני בת 20, אני כבר לא משחקת בבובות. חזי רפאלי שואל, יש לי שאלה, למה? יש לי תשובה, ככה. טלי גל שאלה שאלה שחוזרת על עצמה, מה הדבר הכי מביך שקרה לך? טוב, תקשיבו, אני רק רוצה להבהיר, אני מושלמת. זהו, כאילו, אין, בחיים לא קרה לי שום דבר מביך, כל דבר שאני עושה זה שלמות, זה מצוינות, זה וואו, זה וואו, זה מה שזה. דנה קורין שואלת, איזה חברת מוצרים הכי שנואה עלייך, או שאת קונה משם הכי קצת? אני שונאת איפור, כמו שאתם רואים, אני ממש לא מאופרת, והערוץ שלי הוא ממש לא קשור לאיפור, אז כן, החברה שהכי שנואה עליי זה בעצם איפור. יובל דמרי שואלת, למה את כזאת חמודה? הייתי חייבת. תקשיבי, אני לא חמודה, אני מושלמת, יש הבדל, סבבה? רוני ידגי שואלת, מאיזה גיל התחלת להתאפר? מגיל אפס. הייתי כבר מתחילה לעשות בבטן של אמא שלי צלליות, והייתי שמה פול ברונזר וסומק, ומשנה כל הזמן את האודם שלי. שקד ירקוני שואלת, איפה היית בחול? אני לא צריכה להיות בחול. חול צריך להיות איפה שאני. הילה סחר, סורי אם אני מתבלבלת, שואלת, איפה את רוצה להיות בעוד 10 שנים? בישראל? איפה את חושבת שיתאים לך פוני? בבית צ'כי. את מפליצה נצנצים ירוקים כמו החד קרן שלי? טוב, תקשיבו, בואו נבהיר משהו. אני ממש לא מבינה את השאלות המוזרות האלה של החד קרן ושל האלפקה עם הנצנצים שמפליצה בלבולים ובללות ווואו, הוא לא הבנתי כלום. אז
לא, פשוט לא. עמית רבית שואלת, מה החולצה שאת הכי לא אוהבת? אני לא אוהבת את החולצה הזאת. בגלל זה אני לובשת אותה לסרטון, שכל העולם יראה את זה. איזה תסרוקת בשיער את הכי אוהבת לעשות? אני אוהבת לעשות קרחת, כמו שאתם רואים, זה מאוד מאוד מתאים לי ומחמיא. סהר ברנס שואלת, אכלת את האלפקה הסגולה שלך היום? אני אוכלת רק אשר. אמילי דוליה או דוליה, או אני מצטערת אם אני טועה, שואלת, היי ושמי חלוש, פעם קרתה לך פדיחה, אם כן ספרי, לא, לא קרתה לי פדיחה. ואיפה את היית בצבא? כן, תגידי לחמאס שיפסיק עם הטילים, אחרת הוא יהפוך לאחד כזה. אז כן, אני פשוט שנייה מתקשרת לחמאס. הלו, חמאס, כן, אתה שומע? תפסיק עם הטילים שלך, הנה יופי. זה באמת יעבוד. נליה לנדי או לנדי שואלת, האם היי פעם, היי, היא רשמה, היי, עשית אפצ'י עם עיניים פתוחות? אצ'י! לא, פשוט לא. מיכאלה גרסיה שואלת, את אוהבת אותי? אז נראה לי זה די מובן שאני פשוט שונאת את כל הצופים שלי. טוב, אז זה כל הסרטון, מקווה שנהנתם וצחקתם. ברור שכל דבר שאמרתי פה, אל תיקחו אותו יותר מדי ללב, כי זה היה סתם כי משעמם לי בחיים. אני מתה על כולכם. כאילו, דה, אני כבר לא צריכה להגיד את זה. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ושנגיע ביחד לעוד ועוד אנשים בקהילה שהם ממשפחת מיכל אם. לא נשמע כזה מגניב, כן. טוב, אז ביי אוש!